בנוף ואף מים יעלו בניגוד לכוח הכל. זה אחד הכוחות שאחראים על תנועת המים שתתקיים בניגוד לכוח הכל. עד כאן בסדר? הוא מקשה עד כאן. זה מחובת קשה מאוד. מעבר לנקודת פגישה שזה 15 אטמוספירות, יש לו כוחות נוספים שהוא צריך להשקיע בשביל לקלוט מים. טוב, עכשיו בואו נראה איך מלכות מפריעה לקליטת מים על ידי הצמח. מה קורה? בואו נניח שיש לי, שזה פני השטח. תמיד אני לוקח את ה... לא כותב קודם. בוא נניח שזה פני השטח. מערכת שורשים. והחלק העל. מה שקורה, כשאנחנו מדברים על מים בקרקע, זה לא מים, זאת מוסה. כי יש לנו מלחים שמובסים. אין לנו מים מזוקקים בקרקע. זאת מוסה, כולל הצ'נים, כולל הכל. עכשיו, על מנת שהקמח יקלוט את המים, צריך להתקיים הדבר הבא, שהלחץ האוסמוטי, של כניסת הקרקע יהיה נמוך יותר מהלחץ האוסמוטי בתאי השורש, ואז יתקיים העיקרון של היניקה של המים על ידי השורש. אוקיי? הרי מים נעים לפי התיאור של הלחץ האוסמוטי מכניסה מעולה לכניסה מרוכזת. בשביל שמים קלטו על ידי הצמח, אנחנו צריכים שהריכוז, הרי במועלתה יש מים, אבל יש מומסים שונים שאחראים על הערך האוסמוטי שלו. ככל שהערך האוסמוטי של מועלתה בשורש גבוה יותר, יש פער גדול יותר בין הערך האוסמוטי של מועלתה לבין זה של פיסת הקרקע. ומה קורה למים? ואתם לזה ינום מאה. קרקע לעץ. לשורש. יופי. עכשיו, אני רוצה שהמים ימשיכו לענוע כלפי מעלה. אני צריך שהלחץ האוסמוטי בעלים יהיה גבוה יותר משל השורש. יתרה מזאת, אני צריך שהלחץ האוסמוטי בעלים הגבוהים יגבוה יותר מהלחץ האוסמוטי בעלים הנמוכים. ואז תנועת המים בקמח תתקיים. עד כאן בסדר? כן. המים יש להם איזשהו ערך מעבר לזה שהם מוליכים ומוסים? מים כמים יש להם ערך? בוודאי, ערך אוסמוטי. אבל יש מוליכות חשמלית ויש ערך אוסמוטי, אתה יכול לבדוק כל דבר. ערך לצמח, הצמח למה הוא צריך את המים? וואה, בשביל מה הצמח צריך את המים? הם רק מוליכים בשביל להיות המזון. תצטרך גם את המים עצמם. עלה חשוף לשמש. טמפרטורה גבוהה. אחת הדרכים לצנן את העלה זה התאדות המים בטרנספירציה. בגדול אפשר לומר שבשביל לייצר, ברוב הטווחים יש יותר, יש פחות, אבל בגדול בשביל לייצר גרם חומר יבש, צמח מעביר חצי קילו מים. וזה רק למטרות קירור. אנחנו לא מדברים על דברים אחרים. רק כדי לקרר. דזרט קולר, אם שמעתם פעם את המושג של הקירור באמצעות מים. עכשיו, בתהליך הפוטוסינתזה, השלב שבו נדרשת אנרגיה זה השלב לפרק את המים, כי אז המימן של המים משמש בבניית סוכרים.
אומרת, מים יש להם המון תפקידים בצמח. זה לא רק ההולכה של יסודות ההזנה. נתת לך רק כמה דוגמאות לתפקיד המים. בלי מים אין חיים, בקיצור. והמלחמה הבאה בעולם, אתה יודע על מה תהיה? מים? מים. לא על אוכל. מים קודם. יש קולה? הקולה זה עד תשתי הרבה. נורא מצחיק. אוקיי, זאת אומרת, הצמח צריך שלחצים כמותים כדי בכל אופן לקלוט את המים. עכשיו, מה קורה אם בגלל סיבה כזאת או אחרת המלכות בקרקע עולה? שפכתי קולה והמלכות של הקרקע עלתה. מה קורה? ואז מה שיקרה כתוצאה מכך, יהיה לו קשיים בקליטה של מים. המלכתי עוד יותר, מה יקרה? איך? המים יצאו מהצמח החוצה, כי התנועה האוסמוטית עובדת לככה או לככה. המלכה גבוהה מאוד תגרום להוצאת מים מהצמח החוצה וכמישה. זאת אומרת, הנזק העיקרי של המלכה, קשיים בקליטה של מים כתוצאה מלחצים אוסמוטיים. אוקיי? זה ברור? ככל שהערך האוסמוטי גבוה יותר, הצמח צריך להשקיע יותר אנרגיה בקליטת מים. דרך אגב, אחד הדברים הבולטים, אם נשווה צמח שגדל בתנאי המלאכה מול צמח שגדל, אותו צמח שגדל בתנאים של ללא המלאכה, אנחנו נראה שעוצמת נשימת מערכת השורשים גבוהה יותר. הצמח נושק, עוצמת הנשימה גבוהה יותר. מה זה אומר שעוצמת הנשימה גבוהה יותר? הצמח מתפתח יותר. הפוך. אם הוא נושם יותר בשביל לקלוט את המים, אז הוא שורף יותר סוכר. כי הוא צריך להשקיע יותר אנרגיה בשביל לקלוט את המים. עוצמת נשימה גדולה יותר, שריפה גדולה יותר של סוכרים, פחות יבול, כי הצמח משמעות עוצמת הנשימה גבוהה, כי הוא צריך להשקיע יותר אנרגיה בשביל לקלוט את המים. אוקיי? עד שזה מגיע למצב שבו הוא אומר, חבר'ה, מספיק, מספיק, שבת שלום, אני לא יכול להתקיים בתנאי המלוכה. אוקיי, זאת אומרת שהוספנו כעת כוח נוסף לכוח המטריץ שמקשה על הקמח בקליטה של מים, וזה הכוח האוסמוטי. עכשיו, הכוח האוסמוטי זה פונקציה של חומר מומס במים, ולא משנה מה הרכב החומר. ברגע שחומר מומס במים, סוכר, יגרום לי להמלכה. כל חומר שמומס במים יגרום להמלכה. עד כאן בסדר? יפה. עכשיו, מכאן נעבור ל...